צליל לקח את מפתח הסול בידיים רוטטות ויצא לדרכו. המסע היה ארוך ומפרך. הוא הגיע למדבר רחב ידיים שחולותיו הנודדים והלוהטים נראו כמו תעתוע. צליל עלה על הדיונה הגבוהה ביותר, השקיף למרחוק וראה כתם ירוק. הוא צעד לכיוון הכתם שהלך וגדל ככל שהתקרב אליו, והנה הוא עומד בפתח יער אבות. צליל לא ידע שזהו ג'ונגל מחושף.